זה המציה? המציה שלנו? איפה ישנם עוד אנשים כמו האיש ההוא אשר היה כערבות הבוכיות? איפה ישנם עוד אנשים כמו האיש ההוא אשר היה כערבות הבוכיות? במרגלות ההר נולד ליד הנחל בחורף שם בין ערבות בוכיות, בקיץ בנורות פצעי המים נפשו שילת על פני הנחל לדגה מקנה הסוף קראת לו עפיפון, וכשהיה לי איש מכיווני המציה, קשה לי בכלל להפנים שאתה עוזב את צלף. בשבילי צלף זה המציה, ובעיקר המציה. היית בשבילי במשך כ-30 שנה הורים ותומים בתחומים מקצועיים מאוד מאוד רבים, למדתי ממך המון. במילה אחת אני חושב שאתה פשוט נשמה, בן אדם טוב לב, עוזר, מעניין אותך כל דבר. לא יודע אם יהיו עוד כאלה, זה היום אנשים הם שונים. אני מאחל לך הצלחה גם אחרי הפנסיה, אחרי היציאה לפנסיה, אני בטוח שיהיה לך טוב. תצליח ותבוא, נמשיך להתראות הרבה. ברכה לאמציה. איזה אמציה? אמציה שלנו? אז לאמציה שלנו הרבה ברכות. תודה על כל התקופה שהיית פה בצלף. היית שחקן ועובד נשמה, ויש הרבה מה ללמוד ממך. מאחלים לך שתמצא את הזמן שאתה הולך להעביר, תהנה ממנו ותמשיך להיות אנרגטי ואליס כמו שאתה. אמציה, אנחנו מכירים כבר מעל 40 שנה. עבדנו ביחד בנגבה בחקלאות, אתה בשלחין, אני בפלחה, ובשנת 72 אתה עברת לצלף, ואני לא כל כך הבנתי איך חקלאי יכול לעבור לתעשייה. התברר שגם אני עברתי. אתה עבדת בלמינציה, אני עבדתי בשקע, ואחר כך אתה עברת לשקיות, ואני המשכתי בשקע בתפקידים אחרים. בכל אופן, אתה סגן השבט, איש בעל ידע רב מאוד בתחום השקיות, בתחום הלמינציה, או בתקופה שלך, שעבדת בייצור, בלמינציה. המפעל חייב לך הרבה. אני מאחל לך שעכשיו שאתה יוצא לפנסיה, אז תהנה, תצליח לעשות כל מה שחשבת שאתה היית רוצה לעשות ולא לך זמן. אז עכשיו זמן יש לך, אז בהצלחה ונתראה. לאמציה, אני רוצה לאחל לך הרבה בהצלחה ותהנה מאוד מאוד מהפנסיה, למרות שאני יודעת שאתה מאוד אוהב לעבוד כאן. אנחנו מאוד מצטערים שאתה הולך ואנחנו מאוד נהנים לעבוד איתך. ואהבנו מאוד לראות אותך שאתה באת אלינו למרכז מידע, ועדיין אתה מוזמן לבוא אלינו מתי שאתה רוצה. אני מאוד מקווה שאתה תהנה מהפנסיה, כמו שאומרים, שאחרי שיוצאים לפנסיה נהנים. אז בהצלחה וכל טוב. אמציה, האחד והיחיד, אוהבים אותך, תהיה חסר חבר, ממש. אמציה, שלום. אני רציתי להגיד כמה מילים. אני התחלתי לעבוד איתך בשנות ה-95, עברנו הרבה שנים ביחד. אני למדתי הרבה ממך, ותמיד לימדת אותי כל מה שאפשר, כל הדברים החדשים. ככה אני כבר ממשיך פה 20 שנה, ורציתי עכשיו בהזדמנות לאחל לך שיהיה
חיים טובים, שתהנה עכשיו מהפנסיה, שתהנה מהחיים, תהנה מהילדים, מהנכדים, ושאנחנו נוכל להיפגש בכל רגע רק בדברים טובים. ממש שיהיה לך טוב, והרבה בריאות. ביי. אני רוצה להגיד לך שהיה כיף לעבוד איתך, ואהבתי הדברים שהבאת מהצפון, כמו שמן זית וזיתים, ואני מקווה מאוד שתהיה שמח, כאילו, גם כשנפגשנו ועבדנו במשותף, נהניתי מאוד. רק נותר לי לאחל לך שהשנים מחוץ לצלף יהיו שנים פוריות, שיהיה לך נחת מבני המשפחה, ורק טוב ובריאות. בהצלחה. אמציה, קודם כל מזל טוב, המון בריאות, שתפסיק לעבוד ותתחיל סוף סוף לעשות חיים, ותבוא לבקר אותנו מדי פעם. אני מאחל לך שיהיה לך המון הצלחה, ושיש בה רק דברים טובים. בהצלחה אמציה. אמציה, אני רוצה לאחל לך קודם כל המון בריאות, הרבה שנים עם אנרגיה ושמחה ומעורבות בכל דבר שאתה עושה ונוגע. ואני רק רוצה לספר לכם שאת אמציה אני הכרתי לפני הרבה שנים, יותר מ-20, כשאני עם בעלי וילדה קטנה הגענו לקיבוץ והיינו שכנים של אמא של אמציה, זיכרונה לברכה, נוצר קשר מאוד מיוחד עם אמציה, עם המשפחה שלו, עם שני הילדים שלו שהיו קצת יותר גדולים מהילדה התינוקת שלי. ועברו הרבה שנים ואנחנו לא הזדקנו, אנחנו פשוט נהיינו יותר בוגרים, ואנחנו רוצים לסיים פרק אחד של החיים ולפנות לפרק אחר. ואמציה, אנחנו תמיד משאירים דלת פתוחה, ואנחנו תמיד נשמח לראות אותך ונשמח להיפגש איתך ולשוחח איתך ולפנות אליך בכל שאלה ובקשה. אנחנו מקווים שאתה תקבל את זה בברכה, ואני גם בטוחה שגם לך יהיו הרבה שאלות ובקשות ופניות אליך, והדלת אחד נפתחת והשנייה נסגרת, או דלת נסגרת, דלת נפתחת. ככה זה עובד, רק שתדע שכל הדלתות הן נשארות פתוחות, ואנחנו אוהבים אותך. איפה ישנם עוד אנשים כמו האיש ההוא, אשר היה כערבות הכוחיות? איפה ישנם עוד אנשים כמו האיש ההוא, אשר היה כערבות הכוחיות? אמציה, אוהב אותך! נולד ליד הנחל, בחורף שם בין ערבות אוכיות, בקיץ במורות פצעי המים, נפשו שירה זרחה.